הכיפות ועל סלובכינה המגעילה שלנו. ודאי מתפלט מה הם עושים ביחד. המפלטת הזאת היא כל כך חמודמית וברגרנית. כל מה שמעניין אותה זה כסף וזהב ואוצרות. וגם אותו היא חמדה. הפשוט שלי! כך היא קוראת לו. אומרים שהיא חטפה אותו ממש מזרועות אהובתו. ועכשיו הוא מחושב. ואינו יודע וזוכר דבר. יס! אין זו אימה. ומין מפרקת כיפורית שכזו עבר לסובכינה. אמונה! ועד בדיוק בזמן. בשלושה לילות, ביום הרביעי, תהיה כאן החתונה בין השניים האלה. עכשיו כולם מתכוננים. למה אתה מיד? אני חייבת לרוץ. ברכת האל עלייך, חביבונת. Thank you.
כיפות! אתה לא מתבייש? במקום הלב לא בטח יש רגוש של אבן בחזה. על מה כל הקשקוש הזה? היא מתקפחת! אהובי, נחמן נפשי, לבבי! אורה אליי? תגיד, אומי. אהובתך, אומרת היא. חצתה את העולם כולו! רק די לבוא לבכות אצלו לילה שלמים, והוא... קדיש! אני זוכר ולא מרגיש. על מי דיברתם, נערה? אתה יודע איפה זה קרה? בשתי לילות, בחדרך, בערב, בהשעציך! רק זה איך זוכר, אלו? כולנו כאן היינו כבר, ממש כמוך. בלי נבוא, בלי זיכרונות, בלי הבא, רק מציית מה...